מנתיבות ישראל עמוד י' ג' למטה דיבור המתחיל מקור התוכן של הפסקה הארוכה הזאת היא ציונות מתוך חיוב ולא מתוך שלילה. חיוב, ערך של ארץ ישראל. שלילה, מנצל מצרות ומפוגרומים וכדומה. מקור תנועתה הגדולה של האומה הישראלית. תנועה גדולה מאוד של התעוררות בניין הארץ, שיבת ציון וכו'. זה לא מקרה. שום דבר אינו מקרה. הכל שייך לסדר הענקה אלוקית. ריבונו של עולם פועל בניסים או בנפלאות, והוא גם פועל בדרכי הטבע ודרך בני אדם. על ידינו ומתוכנו. אז עכשיו יש תנועה גדולה. התנועה הגדולה הזאת, עכשיו, זה לפני 110 שנים, יותר מ-110 שנים. בהתחלה היו יחידים שעוררו על כך, כמו שהוא מזכיר פה בערה 6, הרב סיור שקלישר, הרב יהודה אלקלאי, הם היו מבשרים. אבל זה, אז הם מבשרים, קדושים, עליונים, ואחר כך זה צבר עוצמה. עוד אנשים, עוד אנשים, עוד אנשים. זה הגאולה. זה התחלת לגאולה. ההתעוררות העצומה הזאת לאומה. רוח השם אשר על האומה. יש רוח השם אשר על היחיד שמתעורר לומר דברים עליונים. יש רוח השם של האומה שמתעוררת בתשוקה עצומה לציון ובמסירות נפש. אז כמובן אפשר לטעון נגד זה, כל מה שאתה אומר זה יפה מאוד, אבל ההתעוררות הזאת היא לא באה מתוך תשוקה ציון, היא באה מתוך צרות הגלות. זה הכל. מקלט מדיני שלא ירגו אותנו וגם שלא ישפילו אותנו, שזה גם כמו להרוג. להרוג נפשית. אי אפשר להכחיש שככה התחילה אצל הרבה אנשים התעוררות שיבת ציון. אמרו, זה כבר בלתי אפשרי כבר להחזיר מעמד בגלות הזאת. אגב, כל זה לפני השואה.
אבל גם לפני השואה היו דברים נוראים ואיומים. אלא לעומת השואה אפשר לשוות. אז ויש חששו לשואה, לא מצורה מדויקת, אלא הרגישו ששנאת ישראל הולכת וגואה, היא לא נעצרת, היא ממשיכה. אגב, היא ממשיכה עד היום. טוב, אמרו שבאמריקה אפילו נשיא המדינה אמר, לא, לא, אנטישמיות זה לא טוב, סימן שיש, יש גם אנטישמיות שמתרכזת על מדינת ישראל, נכון? הפחות פה, ברוך השם, יש לנו מדינה, יש לנו צבא, לא ישים אותנו בכיס. מקור תנועתה הגדולה של האומה הישראלית היא כמובן בתוך תוכה של האומה. מפנים, אהבת ארץ ישראל, רצון שיהיה לנו מדינה, זה מפנים. בפנימי פנימיותה, בגידה ובאיברי ובעוקר חייה שלה בעצמה בכללה ובכל פרט מפרטיה. האומה היא מתגעגעת לציון, היא מתגעגעת לתחייתה, כל האומה וגם כל אחד ואחד. מה? כל אחד ואחד? עובדה שלא עד היום לא לוקח את הרגליים לבוא לכאן. באופן בלתי מודע יש לו תשוקה, אבל היא נעצרת על ידי יצרים, כמו שכל אחד מאיתנו אומר, הלוואי, הלוואי הייתי צדיק, הלוואי, נכון, אבל יש יצר הרע. אז יש לו תשוקה בלתי מודעת להיות צדיק, וגם אם היא מודעת היא נחנקת על ידי יצרים, לא בשבילה כמובן, מקורה בבקשת מקלט בטוח בעל הגנה משפטית מפני האנטישמיות, מפני הנגישות החיצוניות, צרת היהדות וצרת היהודים. זו לא הסיבה. מה זו לא הסיבה? עובדה? לא. הלחץ החיצוני מעורר את התשוקה הפנימית. כמו אדם פרטי. צריך לעשות תשובה לא מתוך צרות. אבל יש לו צרות. או-הו. מתעורר את הנקודה הפנימית. גם אם האדם, שוב, הוא פועל מתוך צרות, אבל הנשמה הפנימית, היא פועלת מתוך געגועים. מקלט בטוח. זה ביטוי של הרצל. מקלט בטוח. בשביל זה צריך מדינה. זה גם, כמו שהזכרנו קודם, הרב ריינס, ראש המזרחי, מקלט בטוח. הוא לא רצה לדבר על גאולה. גאולה, גאולה. צריך לחכות שהשם יעשה גאולה. אבל מקלט בטוח. חרדים ישמעו את המילה מגאולה,
מיד נפיל את הגב. האם זה מה שהוא חשב באופן אישי? או שהוא דיבר ככה כדי לגרור את החרדים, שלא נגררו אגב. יש אומרים שגם הוא ידע בפנים שזה גאולה. רואים בכתבים קדומים שלו. אבל הוא הבין שצריך לדבר כולם מה שהם מבינים. אז הוא לא דיבר גאולה. דיבר מקלט בטוח, גאולה? לא, גאולה, הקדוש ברוך הוא יביא. אבל הרב קוק והרב ציודה הוא לא נכון. זה מה שקורה עכשיו, זה גאולה. וגם המצוקות שבגלות, זה בא לעורר לתשוקת שיבת ציון, שהיא הגאולה. אם כן, לא בשבילה, כמובן, מקורה של התשוקה, בבקשת מקלט בטוח בעל הגנה משפטית מפני האנטישמיות. כי האנטישמים מציקים לנו, ואנחנו לא יכולים לעשות כלום. פה יש לנו מדינה, אפשר להם, יהיה להם לעשות לנו צרות צרות. טוב, כי זה מדינה שלנו. לא יכולו לבוא בטענות. לפני הנגישות החיצוניות, צרת היהדות וצרת היהודים. לא יודע שמי הביטוי הזה. אלא בחפץ חייה ותחייתה. העצמי, חפץ חייה ותחייתה. העצמי, החפץ הוא עצמי. הפנימי, החופשי של האומה, מתרפקת היא על דודם. האומה מתגעגעת אל ריבונו של עולם. כלומר, שוב, הדחף הבלתי מודע של הציונות, של בניין הארץ, של המדינה, של הצבא, של העם היושב בציון היום, זה געגועים אל ריבונו של עולם. כמובן, יכחישו את זה. החילונים יכחישו את זה, והחרדים יכחישו את זה. זה חילוני. לא נכון. זה רוחני פנימי, תשוקה אל ריבונו של עולם. בכלל לא חילוני. כמובן, האנשים האלה אומרים שטויות, טוב, זה שמנו לב, אבל זה לא מבטל את הערך הפנימי של התשוקה הזו. מתגעגעתי אל ביתה, אל נחלתה, אל ארצה, לא רק כדי להסתתר שם מחמת המציק, זה בסוג חמת המציק, לברוח מפני המכות החומריות או הרוחניות. מה זה מכות רוחניות? וזה התבוללות. לא רק בשביל זה, אלא בחפצה החיובי עצמי, לשוב לארץ חייה, לאלוהיה. שוקה, לשוב אל ריבונו שלם. אורות התשובה, פרק י' זין, פסקה א'. יש תשובה עד השם, ויש תשובה אל השם. עד השם, אל השם. עד השם זה ארץ ישראל, גאולה וכו' וכו'. אל השם, אל ריבונו של עולם. קודם יש תשובה אל השם, עד השם, אחר כך אל השם. זה לא המצאה, כמובן, של הרב קוק. זה כתוב באריכות בפירוש של עקדת יצחק, שמתאר לא שני מצבים,
עד אל, אלא עשרה מצבים, עשרה שלבים בגאולה. עד השם זה, היינו אומרים, עד ולא עד בכלל. כלומר, מוכן לעשות תשובה, לעשות תשובה, אבל בלי ריבונו של עולם. אגב, הרב אלקלעי, שכתב דבריו חצי שנה, 50 שנה לפני הרצל, הוא מביא דברי חז"ל הידועים, כל הקיצים קלו, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. ומה זה התשובה? לשוב לארץ ישראל. זה התשובה. יש אומרים שהרצל הושפע על ידו, כי אביו היה תלמידו של הרב אלקלעי, וסבו היה תוקע בבית כנסת של הרב אלקלעי. אולי, אולי כן, אולי לא. אין לנו שום הוכחות. הרצל אף פעם לא אמר הרב אלקלעי. לא משנה. לא משנה לענייננו. אומרים שהוא הושפע. יכול להיות. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני יודע מה. לא משנה. נחזור לענייננו. אז אם השאיפה לבניין בית המקדש עד כדי כך לבנות בית המקדש, הרה 15 בראשית יסודה של התנועה והעבודה, עבודה לפעול למען יישוב ארץ ישראל על ידי הגאונים רבי ציוש קלישר ורבי ליאו גוטמכר, הם מזכירים בניין בית המקדש. נו, אז מה אתה רוצה מהחבר'ה שעולים להר הבית? אם ככה כתוב אצל שני הגאונים האלה. כן, אבל יש עוד גאונים. ויש גאונים שאמרו לא נכון. עכשיו לא בונים בית המקדש. והם הרוב. והלכה כבטראי. אז מה? אז הגאונים האלה לא יודעים מה שהם אומרים. ואם הלכה כרבה, אז אביי לא יודע מה שהוא אומר. כן, אבל אני שואל אותך, מבחינה רוחנית. מבחינה רוחנית זה עקרוני. כל התנועה הציונית זה מתחיל מתשוקת בית המקדש. אחר כך, למעשה, לא הגיע הזמן לבנות בית המקדש. יירגע. אבל זה מתחיל מזה. לכן זה מודגש פה. יצא והתגלתה תנועת יישוב ארץ ישראל וחיבת ציון שלנו. זאת אומרת, זה לא רק אהבת ארץ ישראל, אלא אהבת בית המקדש. טוב, זה נכלל. כי קודם הוא אמר, אהבת השם. אחר כך במאמר, התורה והגאולה, פסקה ד', באוצר שלי זה עמוד מ"א, המאמר התורה והגאולה, פסקה ד', דיבור המתחיל השלישי, דיבור המתחיל אבל, שמדבר על הרצל, עמוד מ"ו, שלוש שורות לפני הסוף,
דרישת ציון הישראלית שיסודו ושורשו בקודש. ונמשך אף הוא מופיע בשלשלת היד הנטויה והחמה שפורה והזרוע והעוז. כלומר זה התחיל בקודש ואחר כך זה התגלגל בחול על ידי הרצל וגם על ידי להבדיל הפוגרומים הנוראים. אלא שמבני דיקות כוחו הלאומי של ישראל בגולה לא היו אז באותה תקופת התרקמות לאותם השאיפות, לאותה חיבת ציון וישוב ארץ ישראל צורה לאומית עממית כללית אלא צורה פרטית אישית יחידית, הצורה של האמונה והכרה, התקווה והחפץ והגעגועים העזים אשר בלב כל אחד מישראל לבית המקדש לגאולה לארץ ישראל. הוא מבחין פה בין שני דברים, תשוקה אישית לארץ ישראל ותשוקה לאומית, תחיית האומה. תשוקה לאומית זה מדינה, צבא. זה לא היה קיים אצל הרב קלישר ואצל הרב אחר. נו, אז אתה רואה שהם לא בעד הציונות. ציונות הכוונה מדינה. אתה רואה שהם לא דיברו על זה. אבל פי שהרב אלקלאי כן דיבר על זה. הוא אותה תקופה שהרב סביר קדיש, לא יודע אם הוא יותר צעיר או צעיר. כן, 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 כן. בית לאומי ממש. צריך לדבר עם הסולטן. טוב, הסולטן מספסף עלינו, בסדר. צריך לדבר עם המנהיגים באירופה, באנגליה, שיפעילו השפעה בסולטן וזה, שיהיה להם, שיהיה לנו פה בית לאומי. הרב אלקלאי. אבל דיבר על הקירות. טוב, לא הגיע הזמן. זה לא היה בראש של האנשים. אם היה בראש של האנשים לעלות לארץ, כבר היה דבר גדול. ואם היה בראש של האנשים בניין הארץ, זה כבר דבר גדול, אל תבכה. אבל ממש עניין לאומי זה רחוק. למה? כי היינו סמרטוטים. אי אפשר היה להעלות על דל שפתינו דבר כזה. היו צוחקים, היו לועגים, זה כאילו אני אגיד לך, תראה, לבנון זה ארץ ישראל, גם ירדן זה ארץ ישראל. צריך לפעול שלנו. כן, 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 כן. שם. בית חולים לחולי נפש. אבל פי, שזה אמיתי. זה באמת ארץ ישראל. הרב סעודה התנגד לתנועת ארץ ישראל השלמה. למה? היא לא שלמה. זה לא ארץ ישראל השלמה? ודאי הוא בעד יהודה ושומרון וזה ודאי. אבל אל תקרא לזה ארץ ישראל השלמה. זה לא נכון. אבל אנשים, תודה לאל שמוכנים ארץ ישראל שיש עכשיו. אי אפשר, אבל אי אפשר לשקר. צריך לומר את האמת, היא לא שלמה. חסר לנו בכל הכיוונים. ארץ ישראל היא תק, היא 2,000
1000 על 2000 מיל. 2000 קילומטר על 2000 קילומטר. חסר, אה? כמה זה ממטולה עד אילת? ממטולה עד אילת, כמה זה? 490 קילומטר. אז צריך פי שניים, ובצד להרחיב, חסר לנו הרבה. אבל בינתיים, נשמור מה שיש, כבר יהיה מאוד מכובד. כן, מה הוא רוצה לשאול שאלה? עכשיו, מה החידוש של הרב קוק? אם הרב קלישל כבר דיבר על בניין לאומי, מה הרב קוק חידש? תראה, הרב קוק הוא לא חידש כלום. הוא הסביר דברים שהיו, אבל הוא הסביר אותם לרוחב ולעומק. הוא בכלל אמרנו אלף פעמים. המקורות של הרב קוק זה בספר הזוהר ובאריזל. אז מה הוא חידש? הוא חידש שהסביר לנו. זה הכל. מה חידש רבי סעדיה גאון שתרגם את התנ"ך לערבית? כלום. אז למה הוא חידש? כדי שנבין. זה הכל. כי אנשים לא ידעו עברית. בוודאי, אבל יש הבדל בין הרב אלקלעי שדיבר על זה בקיצור, טוב, לא כל כך בקיצור, כתב הרבה ספרים. בהתחלה כתב בלדינו, כי זה השפה שהבינו. כתב למשל שצריך לחדש את השפה העברית בספר בלדינו. הנה, למה אתה רוצה? מי הבין עברית? צריך לחדש את השפה העברית כדי שכל היהודים יוכלו לדבר אחד עם השני. כי אשכנזים דיברו יידיש, הספרדים דיברו לדינו, דברים כאלה, ולא הבינו אחד השני. כשרצו להבין אחד את השני, היו מדברים בעברית מגומגמת. יושב כיסא, שולחן, 100 גרם, 100 שקל. הייתה תנועה באירופה של יהודים שהתנגדו לציונות. אז מה זה עם ישראל? גם לדת התנגדו. אז מה זה עם ישראל? אלה אומרים ארץ ישראל, אלה אומרים התורה. השפה, איזה שפה? יידיש. לגמרי ירדו מן הפסים. מה שמאחד את עם ישראל הוא שמדברים יידיש. יו, מדברים יידיש. ואלה שלא מדברים יידיש, אז לפי הבונד הם לא ארץ ישראל, לא יהודים. זה שטויות. אבל מה הם יכולים לעשות? זה לא תורה, זה לא ארץ ישראל, אז מה זה? זה לא לאומי, זה לא דתי. אם כן, יידיש. טוב, אבל פה אנחנו אומרים עברית, על העברית, על משהו אחר. זה השפה שלנו. כדרתיב, Hebrew man, speak Hebrew. למה הוא לא אומר את זה בעברית? כי הוא מדבר למי שלא יודע עברית. אז הוא אומר לו, Hebrew man, speak Hebrew. יש שיר כזה. נכון, אתה מכיר? נו, את השיר, הוא מתבייש. Hebrew man, speak. יש גם שטויות בשיר הזה. כנהוג. אבל אני רק יודע שלושת המילים הראשונות. Hebrew man, speak Hebrew. טוב, נחזור לפה. אלא שמבני דיקות כוחו הלאומי של ישראל. זאת אומרת, בגלות לא הרגשנו שאנחנו עם. לא היה הכוח של עם, מחשבות של עם, רצונות של עם. מתי? בזמן הרב גוטמכר ורב קלישר,
אלא היינו בודדים, זרוקים פה, זרוקים שם, קהילות. ולא הייתה לנו תודעה לאומית, רצון שלם, הבנה שלם. לא היה לנו, זה היה רחוק מאוד. בגולה לא היו אז, באותה תקופת התרקמות. התחלת, התעוררות, שיבת ציון. לאותן השאיפות, לאותה חיבת ציון, ושוב ארץ ישראל. לא היו אז צורה לאומית, עממית, עם, לא פופולרי, עם, כללית, אלא צורה פרטית. אני עולה לארץ, אני בונה, אישית, יחידית. הצורה של האמונה, והכרה, התקווה, והחפץ, הגעגועים, עזים, ולב כל אחד מישראל, לבית המקדש, לגאולה, לארץ ישראל. עושה בית מקדש, כן. ארץ ישראל, כן. גאולה, בית מקדש, ארץ ישראל, כן. מדינה, מדינה. זה חלום באספמיה. זה לא עולה על הדעת, מדינה. באו אחר כך הסרות הטבעת, מגילה י"ד. הסרת הטבעת של אחשוורוש נתן להמן. כלומר, הפוגרומים זה הסרת הטבעת. ידוע, ספר כל התור. שאלו את הגאון מווילנה איך תהיה גאולה. הוא אמר, אם בוחנים כל מקורות חז"ל, יש ארבע אפשרויות. תשובה, הקץ המגולה, המן, הקץ המכוסה. טוב, הקץ המכוסה, לא יודעים מה זה. תשובה, לא נספיק. נשארות שתי אפשרויות, או הקץ המגולה של בניין הארץ, או המן, מהר, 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 אמר גאון מווילנה, מהר, הקץ זה מגולה, לפני שיבוא המן. וכידוע לכם, איחרנו את המועד בעשר שנים. אם היינו מקימים את המדינה, במקום תש"ח, בתרצח, תרצח, היה איפה לשים שישה מיליון יהודים. היטלר בהתחלה הוא לא רצה להרוג את היהודים, הוא רצה לזרוק אותם. יש פה ועידת אביאן, יש פה מדינה רוצה לקבל כל היהודים? לא, אף אחד לא רוצה. מה שאני אומר בכל רם אתם חושבים. תלמידי הגרא, מי יתאר דאגתו של רבינו, שערב ערב היה בוכה, ואומר מהר, מהר, שלא נפסיד את הקץ. אז זה הסרת הטבעת. פה זה הסרת הטבעת, פוגרום עם רוסיה. זה עוד לא הסרת הטבעת הנוראה של השואה. אחר כך הוא ידבר על השואה. אבל זה לפני השואה, זה... הגדולות, אז היו גדולות, באו אחר כך ימי הרעם, התפשטות הפרעות של יהודים ברוסיה בשנות התרמים, תרם, זה תרעג, תרם. קראו לזה ימי הרעם, שמות, כי היו דברים נוראים שם. חזרו אלינו הרבה מתינוקותינו הגדולים שנשבו לבין הגויים. בגלל הצרות, תינוקות שנשבו, חזרו ליהדות. לא חזרו לתפילין ציצית, אבל עם ישראל, עם ישראל. ברוסיה היהודים אמרו, אנחנו רוסים. אנחנו לא יהודים, אכפת יהודים לא יהודים. אנחנו רוסים, אנחנו פועלים, אנחנו לוחמים, בעד הצדק העולמי. זה מאבק עולמי,
איך אומרים, פועלים של כל העולם יתאחדו, לא משנה יהודי, גוי, אין הבדל. ופתאום ראו שיש הבדל, והגויים, הפועלים, הקומוניסטים שונאים אותנו סתירת לחי שאי אפשר לתאר. טוב, אז עוד לא היה ממש הקומוניזם בשנת תרם. אז אחר כך חטפו מהקומוניסטים. לכן, תינוקות שנשבו, גם שאר תנאי הזמן הכלליים של התקופה המאוחרת, סייעו לזה, למעל הזה. תנועה לאומית. גם התאווה לחכות את בולגריה בתקומתה אז לעצמאות לאומית מדינית. באותה תקופה התחילו הרבה עמים להילחם שיהיה להם עצמאות לאומית, מלחמות עצמאות. אז נדבקנו מזה. אז אתה רואה, זה בא מן הגויים. לא, שוב. זה גורמים חיצוניים שמעוררים דבר פנימי. לא רק בולגריה. הוא מביא בולגריה, אבל המון עמים. נתעוררה בלב צעירים, בעלי געגועים ובעלי דמיון בתוכנו. דמיון אמיתי. כל הגורמים החיצוניים האלה. פוגרומים. התעוררות לאומית של בולגריה וכו. וכדומה להם, הועילו להכניס את הלאומיות החדשה. עצמאות. לאומיות זה חדש. פעם בעולם לא היה לאומיות. גרמניה. היו בפנים לא יודע כמה. 10 מדינות קטנות. גם איטליה. וזה כל אחד פרובינציה שלו. לא, לא. לאומי, לאומי, עם. שמושגים עמדו והתגלמו אז בפוליטיקה האירופית, באירופיה, באירופה. כן, לאומיות, עם, עצמאות. גם הרב אלקלעי מדבר על זה. רוח הזמן, מה אכפת לי רוח הזמן? זה שטויות רוח הזמן. נכון, זה שטויות. אבל לפעמים לא, זה לא. זה לא שטויות. ולהטביע יותר ויותר את הצורה הלאומית הכללית, כלל ישראל, על בני שאיפותינו ואותינו הארץ ישראליות, שזה רק אישי פרטי. אישי פרטי גם חסידים עלו לארץ, חסידי חב"ד, לעשותן יותר ויותר לשאיפות עם, בעבודת עם. עבודה הכוונה פעילות של עם, לעורר את אותה אמונה והכרה, אותם החפץ והתקווה והגעגועים העזים אשר מהמכה לבבה של האומה כולה של עם ישראל בכללו, יותר ויותר, לא רק מהפרט אלא כלל, עד אשר עתה באמת עיקר אחריו עבודת התחייה שלנו הוא רק של אותה הצורה הלאומית הכללית. זה העבודה שלנו עכשיו. זה לא שולל אדם פרטי. הרבה פעמים באמריקה תדבר, קהל אמריקאים, אני מדבר, ברוך השם, קמים לתחייה, יש לנו מדינה, יש לנו צבא, אנחנו מתעוררים. העיניים כבויות, הם לא מבינים על מה אני מדבר. אני מחליף כיוון. אני אומר לעלות לארץ, זה מצווה גדולה, זה זכות גדולה. הם מתעוררים. זה הם מבינים, פרט. כלל הם עוד לא מבינים. נכון? הוא מודה באשמה. הם לא מבינים. זה סינית עבורם. אל אדם פרטי, מצווה, או, אבל יש עוד מצוות, כן מצוות. טוב, תוכיח לנו המצווה הזאת. תראה, יש תרי"ג מצוות, אז אם חסרה לי אחת, יש לי תריב מצוות. או, זה... פעם הזמין אותי בכנס של
אורתודוקס. איך קוראים להם? אורתודוקס מודרני? לא, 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 ארגון אורתודוקס. RCA. Radical Council of America. אמרו לי, אתה תהיה... אז לדבר, יושב. אמרו, כן, תודה רבה. היה שם הרב צבי שכטר, הרשל שכטר, מראשי ישיב אוניברסיטי. על הנושא, איזה מצווה יותר גדולה? רב בקהילה באמריקה, או יהודי פרטי בארץ. והוא מוכיח שיהודי פרטי בארץ זה מצווה יותר גדולה רב קהילה. ובסוף הוא אומר בענווה ובצער, I don't know what I'm doing here. אני לא יודע מה אני עושה פה. אני יכול לשאול שאלה? כן. אבל אם הוא יעלה ויעזוב את הקהילה, הקהילה תחרב. חייכו עליי ברחמים, יש תור גדול אחריו, אל תדאג, קהילה לא תישאר ברחב. זהו, דיבר פרט. איזה מצווה יותר גדולה? זה או זה? לא תחילת האומה, כלל ישראל, לא. עד היום. הם לא מבינים את זה. פעם עשו מפעל, אמנה, הזמינו מהרבני אמריקה, חודש, בחופש, להתנחלויות. הוא היה בחברון. אחרי חודש הוא אמר, באמת, מקום מרשים וזה. אבל יש פה ערבים. אז גם בניו יורק יש גויים, גם פה יש גויים, מה אני מרוויח? הוא לא מבין. נכון, יש פה גויים. אבל זה מדינה שיהיה לנו. לא, אם כולם היו פה יהודים, או, נפלא. אבל ברוך השם, יש שהתעוררו. מתי? לפני 100 שנה ויותר. זה 110 שנים. הרצל. התעוררו, לא כולם. כן. צריך פשוט לוותר על לדבר כלל, אם אנשים לא מסוגלים להבין, אז לא נדבר כלל. זה כלל גדול, אל תדבר אנשים מה שהם לא מבינים. אל תדבר סינית לאיטלקי. אל תדבר טורקית לאיטלקי. בעברית אומרים, זה סינית בשבילו. באירופה אומרים, זה עברית בשבילו. שבשבילי. הוא לא מבין, מה אתה מדבר? זה עברית בשבילי. ככה אומרים הגויים. אותם החפץ והגגויים העזים אשר במעמקי לבבה של האומה כולה של עם ישראל בכלל יותר ויותר, הדעתה באמת עיקר הכרעה בעבודת התחייה שלנו הוא רק של אותה הצורה הלאומית הכללית. זה העיקר. תחיית האומה, לא רק הפרט, שבסתר קדושת השם, זה בגניזה בגולה. אבל שם זה בגניזה. למה רק בגניזה? בגלל מה שהוא אמר בהתחלה, דיכאות כוחו הלאומי. אנחנו כל כך מושפלים, לא יכולים לעלות על דעתנו דבר כזה. אבל צורתה הגלויה הממשית מן החוץ באה לידי גילוי מתוך דחיפת הגורמים החיצוניים והשפעותיהם. הגורמים החיצוניים דוחפים את ההעוררות הפנימית. אמנם גם בציונות גופה לא ביטלה חלילה בקשת המקלט הבטוח. את געגועי החיים הישראלים הפנימיים. אנחנו לא נגד מקלט בטוח כמובן. אבל זה לא העיקר. והראיה, ביטול הצעת אוגנדה, 19 הצעת ממשלת אנגליה, אל דוקטור בנימין זאב הרצל ז"ל, לייסד באופן זמני מדינה יהודית בחלק מדרום אפריקה. זה פותר את הבעיה של המקלט הלאומי, אבל זה לא יתקבל. ופירודם של הארציים, חלק שהציונים שנתנו למגמה של יצירת מדינה יהודית באיזה שטח שהוא, ולא דווקא בארץ ישראל.
אוגנדיסטים, ארציים, כל ארץ. ואף הרצל, זה התינוק הגדול שנשבע, ששב ולמיד בין הגויים, מלוא הוד חלומות ועוז געגועים אדירים, היה מתבולל לגמרי. חזר לעם ישראל. לתורה, לא כל כך. לאמונה, חלק. נראה בהמשך. שכאמור, גורמי גילויה, עוד פעם, זה צרות. אף הוא הרגיש כמו אופן אינסטינקטיבי. כי השיבה, הנה, ציטוט של הרצל. כי השיבה אל היהדות קודמת לשיבה אל מדינת היהודים. אז הוא לא כופר. החרדים הם אוהבים לומר שהוא כופר, הוא כופר. יש להם תעשייה שלמה שהוא כופר. כי אם הוא כופר, אז מדינת ישראל היא כפירה. הבנתם את הפלפול? לא. הוא לא כופר. מי שאומר, אין אומת... השיבה אל היהדות קודמת לשיבה אל מדינת ישראל, הוא כופר. כי אין אומתנו עולה אומה אלא באמונתה. זה כמעט רבי סעדיה גאון, אין אומתנו אומה אלא בתורתה. היה לו רעיון שאני מתנצר בשביל ש... זה כשהיה צעירצ'יק. הוא אומר את זה בתוך טרוניה. ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מאיתנו? אתה לא רוצה לגאול אותנו, אז נתנצר. אתה מבין? זה לא שהוא אמר להתנצר. הם אוהבים לצטט את זה. זה כזה טרוניה. גם אצל גדולי החסידות לפעמים יש טרוניה. ריבונו של עולם, או שאתה סולח לעם ישראל, או שאני תובע אותך לדין תורה. זה מליצן, או שאתה כותב אותנו, רבי ישראל ברדיצ'ב, בספר החיים, אם לא, אני מפרסם שאתה כותב ביום טוב. מה זה פה? זה לא, זה ביטוי. וכי מכירים את עצמותינו ההיסטורית אך ורק באמונת אבותינו. ואם גידולם של חיים ממשיים בארץ ישראל, של עניין ההסתדרות הכלל ישראלית למקצועי השונים, הסתדרות, עובדים, מארגנים את העבודה, לא רק לשבת פה, איך קראו לזה? כוללים שקיבלו צדקה מחוץ לארץ. יותר טוב מכלום. לא, לא, מדינה, עובדים, מתפרנסים. כספי חלוקה. ככה קורא זה, כספי חלוקה. תלך הלאומיות ותתעכל בקרבנו. נבין, תתאזרח ותתייהד. תתייהד, כי יש לאומיות בולגריה. תתייהד, תתגייר, תלך ותתיישב בנו לאומיותנו הטבעית המקורית, הקדושה, הקדושה הכללית והקדושה הפרטית. הקדושה הכללית והקדושה הפרטית תתלכלנה. הצדדים הפנימיים והחיצוניים יתמזגו כראוי. תנועת התחייה שלנו תעלה את מדרגות ההתפתחות שלה. וזה קרה. זה קורה. לאט לאט, בהדרגה. הניסיון היה המזרחי, לא כל כך הלך. ניסיון שני, הרב קוק רצה להקים מדינה, מפלגה של חרדים, דגל ירושלים. לא כל כך הלך. ניסיון שלישי הלך, ישיבת מרכז הרב ובנותיה. זהו, אנחנו בת של ישיבת מרכז הרב. למה לא בן? אה, פמיניסטים. בת. אפילו בעברית, חברת בת. בת. אנחנו בת של ישיבת מרכז הרב. ומה שלום האימא? בסדר גמור. ברוך השם. חזקה. גם ישיבת הר המור.
היא בת של ישיבת מרכז הרב. אז למה היא לא במרכז הרב? כי בת יום אחד מתחתנת ויוצאת מן הבית. מה אתה רוצה, לשמור אותה בבית כל הזמן? לא, תן לבת לפרוח באופן עצמאי. זהו מה... זה בת, יש הרבה בנות כל ישיבות ההסדר, וכמובן גם האולפנות שתהיו שם, יש שם בת להתחתן איתה. לימינו זה לא עטרת ושנותיה? מה? לימינו זה לא עטרת ושנותיה? עטרת? ושנותיה. עטרת, נכון, והישיבה נולדו הרבה בנות.